שבוע בעיתון, שימו לב, ילד בלה קלטת שירי ילדים. זה אמיתי, באמת, האמת שקראתי את הידיעה הזאת, נדהמתי, וחשבתי על זה ש... מה זה? גם לאח שלי זה קרה, מה הסיפור? מי זה אח שלך? זה פה, ניסו. אתה לא מאמין? לא. רוצה לשמוע? בוא, בוא, בוא נראה. בוא אלינו, בוא נשמע, בוא, באמת זה קרה לך אותו דבר? בוא, תולה בין הכפיים, בוא אלינו. מה זאת אומרת? מה, אתה רוצה להגיד לי שקרה לכם מקרה דומה? קרה, קרה. באמת? קודם כל, סליחה, אני לא, בוא נכיר אתכם קצת. איך קוראים לך? מירו. ואיך קוראים לך? עזוב, הוא לא יענה לך. למה הוא לא יענה? הוא לא מדבר, כבר שנים. מה זאת אומרת, מה קרה? וואלה, בגיל 5 עזבנו אותו בבית, בעלה את כל המערכת קומפלט, עם הדיסק, עם הכל בתוך הבטן. בעלה מערכת? שלמה. ומאז הוא לא מדבר? לא, הוא מדבר, אבל במקום דיבורים יוצא לו כל מיני טופים מהפה. זה רק אני מבין אותו. מה זאת אומרת, רק אתה מבין אותו? רק אני מבין אותו. אתה רוצה לשאול אותו שאלות, אני אתרגם. אה, באמת? וואלה. אתה באמת בעלת המערכת שלמה? כן. והבנתי, גם אתה עושה את ה... גם אני סובל מה... הבעיה הזאת. מה אתה אומר? רגע, אבל הוא בלה רק מערכת או עוד דברים? לא, הוא בלה ב-83, הוא התחיל לבלוע תקליטים. תקליטים שלמים? התקליט הראשון שהוא בלה, בילי ג'ין של מייקל ג'קסון. אתה בלעת את בילי ג'ין של מייקל ג'קסון? וואי, זה מטורף לגמרי מה אתה מספר לי פה, איזה קטע. רגע, המשפחה שלכם, מה אתם במקור? אנחנו חצי מרוקאים, חצי תימנים. וזה עושה בעיות בבית? זה עושה בעיות עם הסלנג. תראה, אמא באה הביתה, רוצה לשמוע תימנית, לוחצת פה. טוט! אהווי! חביבי, חביבי, חביבי גלבי, אנה נתמן דניל. אבא באה הביתה, רוצה לשמוע מרוקאית? לוחץ פה. טוט! טוט! אחלי ג'ינג'ה תרבע דיאק, ועם תסכום תיאק. حرمت احبك احبك ما تحبنيش ما تحبني ما تحبني ما تحبني ريل شير רגע, אבל תגיד לי, רעש כזה, השכנים לא מתלוננים? בטח, את האמת, אחרי שהוא בלה אוסף של טרנס, לעתים של טרנס, התחילו בעיות בלילה. הוא בלה אוסף דיסקים של טרנס? אוסף שלם. אתה בלעת כזה דבר? וואי, זה מטורף לגמרי. אבל לא קראו לו משטרה עם כזה רעש? מה זה, כל לילה משטרה אצלנו בבית. אבל מה, בלעת ניידת עם השוטרים והצ'קלקה. בלעת ניידת עם שוטרים? If it's the police, please. You are our surrender. Please drop your weapon, fans. And put your hands up in the air, please. Put your hands up in the air, please. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up